אני דואג להביא לכם את המלאי הכי גדול עם הטקסטורות הכי יפות בארץ. תביא לי בבקשה, תראה להם שהבאנו פאנלים ליצור גדר. זה לא מדבקה, זה לא יריית אלומיניום, זה פח. הפאנל הזה מחוזק. זאת אומרת שאם אתם רוצים לעשות הפרדה ביניכם לבין השכן, גדר שתהיה עם פח מאחורה ולא נראה סתם משהו. מחוזק, יפה, ברמה גבוהה. יש לנו מלאי עצום. רק תדברו. גם מבחינת מטרים, כמה מטרים שאתם רוצים. אנחנו דואגים לספק כל חודש פה בארץ אלפי מטרים. תראו את הטקסטורות. ממש עץ טבעי. תראו איך הם נכנסים אחד בתוך השני, שן בשן. הם מחזיקים, הפאנלים אפילו לא נופלים מרוב שהשן שלהם יושבת אחד בתוך השני כמו שצריך.